שלום שלום לכם חברים, אנחנו באולם בגן נר במסגרת המחזור ה-29, גלבוע גליל ככל הנראה הקבוצה שתרד לליגה הלאומית מול מכבי תל אביב הראשונה בטבלה, טרנדל עם אופנסיב ריבאונד גם כן ראשון במשחק, יוגב אוחיון מחפש את היתרון של מכבי בפנים עם סופו, מחזיר את הכדור לאוחיון, סל ראשון במשחק חברים, שלשה ליוגב אוחיון, זה המשחק הראשון שלו מאז שמכבי תל אביב רשמה אותו, בטופ 16 רשם מעל 7 נקודות, קצת יותר מ-7 נקודות, 20 דקות, ועכשיו הוא גם עושה את הספתח בליגה. 28-26, גלבוע גליל, 4 דקות 47 לסיום המחצית הראשונה. מרקוס לואיז שוב בצבע, שם את הנקודות האלה. בצד השני יחזור סופו. חדירה הזאת של יוגב אוחיון, לא מפריעים לו, פותחים לו את הדרך, והוא לוקח אותה, מסיים ביד ימין. סופו מקבל בפנים על אלכס יאן, מיד דאבל אפ. נייט לינארט מהפינה, בפנים, סוף סוף סל למכבי תל אביב, בינתיים גלבוע גליל, שוחמן מהפינה לבד לבד לבד, בחוץ, מרקוס לואיס עם הכדור, עכשיו שלשה של מנקו, בפנים, רפי מנקו הגיע הערב ליהנות, עיבוד כדור של יוגב אוחיון, רפי מנקו כל הדרך, שוחמן, שם את הנקודות, טיים אאוט של גיא גודס, גלבוע גליל עולה כאן ליתרון 39, ומכות בין שוחמן לסופו, תראו מה קורה כאן, שוחמן דוחף את סופו בגב, יש כאן ממש מאומה, סופו נותן מרפק שמה, לכן ראינו את התגובה הזאת, שני מרפקים של סופו לפנים של מרקוס לואיס, אתם רואים את זה, זה מה שגרר את ה... את התגובה, גילי עובד מרחיק את סופו, אתם יכולים לראות את סופו, עושה עכשיו את דרכו לחדר ההלבשה. חטיפה יפה של דיוויד סמית ובריין רנדל מסיים את זה בדנק. ברנדווין לבן מהשלוש, זורק, קולע! עודד ברנדווין! טיוס הולך על החטיפה, לא מצליח, מרקוס לואיס, מוציא כדור לסטלי בורל, מה פינה? בפנים! הכל הולך לגלבוע גליל הערב. סילבן לנסברג עכשיו מול ברנדווין. חטיפה יפה עכשיו של אלכס יאנג, לנסברג מולו, משאיר לברנדווין, שתיים קלות של ברנדווין, טיים אאוט של גיא גודס. טישמן, כדור הזה למטה. ג'ק כהן חזק בהגנה, ברוקס! מהלך פשוט פנטסטי של ברוקס, סגב מתערב בזמן, מנקו! כדור קצת קשה, אבל... איזה החטאה, אבל איתי סגב! עם האופנסיב ריבאונד הזה, והפולו דנק הזה! 34-24 לגלבוע גליל, מכבי תל אביב עם עוד עיבוד כדור! רפי מנקו מגיע טריילר מאחורה, מוביל את המתפרצת הזאת עם דנק נהדר! יש מיסמץ' למטה, יוגב אוחיון למטה על אלכס יאנג, מנקו לבד מהשלוש, זורק, קולע רפי מנקו, חשבתם אחרת? ברנדווין, יוגב אוחיון מולו, מוציא לרפי מנקו, משחרר כדור מהר, קולע רפי מנקו, דווין סמית, לנסברג לבד לבד, חודר, קולע, סילבן לנסברג, אוסף עוד שתי נקודות, חזק בעניינים סילבן לנסברג, דקה וחצי לסיום המשחק. 86-67 גלבוע גליל, באחת מהתצוגות הטובות של העונה, אולי התצוגה הטובה ביותר. רפי מנקו עם עוד שתי נקודות. וזהו, 89-72 לגלבוע גליל. ורבותיי ורבותיי, מכבי תל אביב במשבר, הפסד חמישי ברציפות. מכבי תל אביב שמפסידה 105-85 למכבי ראשון, מובסת גם עכשיו, 89-72 מול גלבוע גליל.